מותר לי משהו לספר? כן, בטח. שהיינו בקפריסין. לא, אני יש לי קול חזק. כן. שהיינו בקפריסין, הגיע אלינו הרצפלד, זכרו לברכה, ולפני קהל עצום, שכמובן לא הבינו כמעט עברית, אחרי שהוא נאם לנו ביידיש, שר לנו את השיר הזה, והלהיב את הקהל, איש כזה קטן עם קול גדול, וזה היה משהו שדבר כזה לא שוכחים. אז רק כיוון שאתה שרת את השיר, אז חשבתי ש... כן, בסדר, אז הזכרתי. אנו באנו ארצה. כן. אנו נהיה הראשונים, כך אמרנו אכלה, אכלה. אנו נהיה בן הגונים, Amen.